ריקוד בשם לשיר ולשמח שער חיים ישראל, ריקוד שלי. אנחנו מתחילים עם כיוון ההתקדמות, לריקוד יש שני חלקים וקטע מעבר קטן. מתחילים ברגל ימין, יש לנו ככה. הצידה לאחור, הצידה לפנים, כפיפה לפנים ולאחור ו. שתי פסיעיות, הצידה לאחור, הצידה לפנים, על ימין. אופ, אופ, שלוש תימניות. עוד אחת בימין ועוד אחת בשמאל. אני ממשיכה עם החלק, יש לי צימוד בימין שלוש, מסתובבת דרך שמאל, אחת, שתיים, שלוש, פול על ימין, תימנית לאחור בשמאל, ושתי פסיעות, עקב, דרוך, עקב, דרוך, תימנית בימין ותימנית בשמאל. כל החלק הראשון מההתחלה, הצידה לאחור ולפנים עם כיוון ההתקדמות. הצידה לאחור, הצידה לפנים, כפיפה לפנים ולאחור ושתי פסיעות. הצידה לאחור, הצידה לפנים, על ימין. אופ, אופ, שלוש תימניות, אחת בימין ועוד אחת בשמאל. צימוד, שתיים, שלוש, דרך שמאל, שתיים, שלוש. פול, תימנית לאחור בשמאל. שתי פסיעיות, עקב, דרוך, עקב, דרוך, שתי תימניות ועוד אחת בשמאל. אנחנו בחלק השני של הריקוד, בעצם נכנסים פנימה ויוצאים החוצה. נכנסים פנימה. לפני שנכנסים יש לנו שב, שב על שתיים, אופ, אופ על שמאל, תימנית בימין. שב, אופ, אופ, תימנית בשמאל. נכנסת בחילוף ועוד אחת בשמאל. עקב, עקב, חצי סיבוב בשתי פסיעות. עכשיו היציאה החוצה, יש לנו ברגל ימין, כפיפה לאחור וניטור על שמאל. כפיפה, נטר, אחת ושתיים. חילוף בימין, חילוף. בשמאל מסיימת עם שב על שמאל וריבוע תימנית, משקל משקל סיבוב, תימנית בשמאל. נשאר לנו קטע מעבר קטן, חלק המעבר שהוא מסיים את הסיבוב ברגל ימין, משקל גדול, משקל לאחור ולפנים, טוויסט ומשקל לאחור ולפנים, טוויסט ומשקל משקל סקל, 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 סיבוב דרך שמאל לאט, תימנית ברגל שמאל. כל חלק רוקדים פעם אחת, בפעם השנייה רוקדים את הפזמון פעם נוספת. תודה רבה. שלי אלה מנגינה ושמי התכלת מודה לך.